המתווך הכי טוב בחיפה, גריגורי מלניק זה השם, ברמיקס סלקטד האלופה, תגיעו לראות ולהתרשם. כשאתה מחפש מתווך אמין מקצועי ובעל ניסיון מוכח, השם הראשון שצריך לעלות לך בראש זה גריגורי מלניק. מייצג מוכרים וקונים בנדל"ן, עוזר לקבל מחירים טובים, מוצא להם דירות כמובן, וסוגר מחיר בלי מתחרים. מהמתווך הכי טוב בחיפה, דואג להשיג את העסקאות המשתלמות ביותר, מכיר את השוק הנדל"ן לעומק, ידע זה כוח. בעמוד הנדל"ן שלו תראו הרבה תוכן נדל"ני, תבדקו מחירים ותבררו ותבינו שאין לו שני. שירות אישי, יחס חם וליווי צמוד לאורך כל הדרך, ואם רוצה למכור, גריגורי ימצא לך קונה רציני שישלם מחיר מקסימלי. עושה הרבה שיתופי פעולה, קנייה וגם מכירה, שומר על קשר נפלא גם אחרי שאתה בדירה. מחפש דירה, הוא ידאג להביא לך את ההצעה הכי משתלמת בשוק. רוצה לדעת מה קורה בנדל"ן? כנס לעמוד שלנו וקבל תוכן עדכני, עסקאות חמות ומידע חיוני. עסקה טובה זה לא רק חתימה על חוזה, גריגורי ממשיך ללוות אותך גם אחרי הכניסה לבית החדש, שומר איתך על הקשר ודואג לכל פרט קטן.